א', אני אוהב, כתבה ריקי זקן. א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר. א', ראשונה, אני אוהב, תמיד בהתחלה. א', אהבה, היתר אחר כך בא. בא גם דה וה. אבל א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר. חברים אוהבים, כתבה ריקי זקן. כשאוהבים זה כל כך פשוט, מגיעים עם נשיקה וחיבוק. כשאוהבים כל כך קל, מסתדרים, זה הכלל. כשאוהבים זה הרגע הנכון, בכל מצב מוצאים פתרון, אף מקרה אינו אסון. כשאוהבים זה טוב יותר. טוב יותר כשאוהבים חבר. ואהבת לרעך כמוך, כתבה ריקי זקן. ואהבת לרעך כמוך, כך אמרו חכמים, עם חברים עושים דברים שאוהבים. כפי שאינך אוהב את עצמך, כך תאהב חבר ותהיו קרובים יותר. מה ששנו עליך אל תעשה לחבריך, כך אמרו חכמים. מה שאינך רוצה שיעשו לך אל תעשה לאחרים. כפי שאינך נעים ונחמד, כך יהיה חבר ליד. לא משאירים חבר בצד, תוכלו להצליח עוד חבר להרוויח. אל תלבין פני חברך ברבים, אפילו אם רבים חבר לא מעליבים. יהי כבוד חברך חביב עליך כשלך, כך אמרו חכמים. חברים מחבבים, מכבדים ומקשיבים, חברים אוהבים.
חבר אחד, מעט ריקי זקן. כל אחד צריך חבר שלא ישפוט אותו ויהיה פשוט רק חבר שלו. כל אחד צריך חבר שיבין אותו ברעש, בשקט ובין המילים. כל אחד צריך חבר לספר לו סודות כמוסים. והם יצחקו והם יבכו, יציירו וימחקו. חבר קטן שיהיה קרוב, חבר אחד שעליו יחשוב, אחד שיחכה לו שישוב, חבר אחד חשוב. כל אחד צריך חבר אחד אשר מכל החברים כולם יהיה חברו הטוב בעולם. מי שיושב לידך, כתבה ריקי זקן. מי שיושב לידך הוא אדם כמוך. מי שיושב לידך לא טוב ממך, הוא לא חכם ממך, הוא לא יפה ממך. נולדתם בדיוק אותו הדבר, נולדתם אדם נהדר. שניכם אוהבים שאוהבים אתכם, שניכם אוהבים שמקשיבים לכם. שניכם לא אוהבים שמפריעים לכם. מי שיושב לידך, לפעמים גם הוא חושש ממך, הוא רגיש כמוך. זקוק לבריאות, לשמחה, למזון ומנוחה. מי שיושב לידך לומד כל יום בדיוק כמוך משהו חדש על העולם. הוא שואל כמוך מה זה להיות אדם. מי שיושב לידך הוא חבר וגם הוא רוצה שהכל יהיה בסדר. מי שיושב לידך הוא אדם כמוך. אור, כתבה ריקי זקן. יש אור של יום מיוחד, יש אור של חג. יש אור גדול מנר קטן, מילים יוצאות לאור וקוראים אותן.
יש אור על רעיון. יש אור כאשר מוצאים פתרון. יש אור זריחה רעננה. יש את אור הלבנה. ויש את האור שלך זורח סביב ראשך. כל ימות השנה יש אור בחיוך שלך, אור בריקוד שלך. יש אור זורח סביב ראשך. יש את אור השמחה. יחד נאיר את העולם, כתבה ריקי זקן. אתה האור שלי, אני האור שלך, יחד נאיר את העולם בשמחה. ואם יגיע לו רגע חשוך של היסוס, מן רגע כזה של בלבול וחיפוש, אם יגיע רגע של גישוש באפלה, רגע של בעלה, תמצא את אורי ואני אמצא את אורך, יחד נאיר את העולם בשמחה. אם יגיע רגע של חולשה, תחזק אותי ואני אחזק אותך. אולי עכשיו אין לך חשק שיגיע הסתיו. אולי אצלך הרגע מבולבל ושחור, אז תשמע חביבי, כדאי שתדליק את האור. היום זה אתה, מחר זה אני. בואו נאיר את החושך אחד לשני. אתה שייך, כתבה ריקי זקן. אתה שייך, גם אם אתה לא מרגיש כך, כל כך. אתה שייך. אתה חלק מעם, חלק ממשפחה. אתה חלק מכל מי שאוהב אותך. אתה תצא אל העולם, כי הוא קורא לך גם. גם לך קורא העולם לצאת החוצה, לבדוק מה חדש. האם קיץ? האם הסתיו? ואם הסתיו זה מה שקורה עכשיו, אז אני מאוהב. עלי שלכת אשר צנח, מתייבש סתם כך, לא ישוב לעולם. כי ישוב עלי חדש,
נושר נינוח ונעים עם שירת הציפורים. תרגיש חופשי שייך להתבונן סתם כך באביב ובחורף המבורך. לעולם הגדול אתה שייך. כשאתה שמח, כתבה ריקי זקן. היום אתה שמח, וכלום לא יכול לשנות את זה. אתה חופשי לשבת על הדשא. ובין ירוק זורח, היום אתה שמח, וכלום לא יכול לשנות את זה. אף אם תבוא צירה, להטיל יראה. והיא תראה כמה אתה מתוק, היא לא תעקוץ, אף צירה את יומך. לא תהרוס. תראה, גם תראה, יכולה להיות חברה, ועל העוקץ בבטן לשמור. תראה, כשאתה שמח, אתה יותר גיבור.